המחלוקת בנוגע לנאומים בטקס הדלקת המשואות ה-70 למדינת ישראל, עולה מדרגה ומגיע לשלב יולי אדלשטיין הוציא הודעה מסודרת, יושב ראש הכנסת, שבה כתוב למור שאם נתניהו ינאם, אז כל עובדי הכנסת לא השתתפו, וזה דגלני הכנסת ועוד כל מיני אנשים של הכנסת שמובילים את מצד הדגלנים. והוא אומר, מעולם לא היה טקס הדלקת המשואות, נחלת שבט זה או אחר, אין ספק בעיניי כי אם ימחק אופיו הלאומי תגבר המחלוקת. אני אגיד כזה דבר, אני חושב שבנימין נתניהו לא צריך לנאום בטקס, לא מהסיבה שיולי אדלשטיין אומר. אם זה היה נהוג שראש ממשלה נואם, או כל עשור עגול, או נאם אי פעם, הייתי מקבל את זה. אני חושב שיש פה כללי טקס שאנחנו צריכים לכבד אותם. זה משהו שאנחנו לא מבינים. אבל עכשיו אנחנו עכשיו במהלך של יושב ראש הכנסת. שנת ה-70. לא, זה הדיבת. כשיושב ראש הכנסת מודיע שהוא נוקט צער חד צדיר. אז זה בדיוק מה שאמרתי. אני לא אוהב מה שיולי אדלשטיין עושה. כאילו, מה האמירה הזאת? מה זאת אומרת? עכשיו, אוקיי, אני חבר במשמר הכנסת, רוצה לבוא לטקס, מה הוא יגיד לי? יעניש אותי, יפטר אותי. אני לא מבין את זה, הדגלנים מובילים את הדגל. כאילו, מה הוא אומר עכשיו? האמירה היא מאוד פשוטה, שיהיה ברור לכולם. אתם רואים את כל החיילים הולכים עם הדגלים, מי שהולך בראש החץ זה דגלני הכנסת. זה האנשים שיודעים לעשות את זה כל שנה. מסדר הכנסת הוא זה שמסדר את כל מה שקורה שם. הוא בעצם אומר, לא יהיה טקס. שיהיה ברור. יש פה משחק כיווי ידיים, אני לא חושב שבנימין נתניהו היה צריך לנאום, אבל יולי אדלשטיין, מתחת לפסדה המאוד נעימה ונחמדה הזאת, עושה פה איומים שלדעתי זה לא המקום שלה. כן, אני תמר. יש לי איזה בשורה גם לנתניהו וגם לאדלשטיין. אף אחד לא מעניין הנאום שלכם. גם אף אחד לא יקשיב לו. אתם יכולים לתת לי נאום אחד מטקס הדלקת משואות שאתם זוכרים? משהו? למי אכפת? של יושב ראש הכנסת. כל הריב הזה הוא מיותר, אבל אני כן רוצה להגיד משהו. האיום של אדלשטיין הוא קצת... קצת מוגזם. לא, זה מעבר לצורם פה, יש פה איזה חוסר הבנה של מה מותר לו ומה אסור. אתה לא מפקד משמר הכנסת, אתה יושב ראש הכנסת, בסדר? אתה לא מחליט על אפשר לקרוא לזה אפילו גופי, לא בגוף... גוף ביטחון, זה בסוף גוף ביטחון ממלכתי, מה הוא יעשה ומה לא, סורי. תראי, קודם כל, שאנשים יחשבו למה כל כך חשוב פה הנאומים. לדעתי יש חשיבות, זה לא סתם. דבר שני... זאת אומרת, חשיבות פוליטית עבור נתניהו, אם הוא נעה בטק. אני איתה מראה, כל המדינה מסתכלת על הדבר הזה. דבר שני, מכיוון שמדובר בשנת ה-70, תארו לכם שפתאום מצטרף עוד נואם שלא אמור לנהוג לפי כללי הטקס. תארו לכם. כמו מי? תן דוגמה. דמות, נגיד, בינלאומית. תן דוגמה. תגיד שאם מה זה הרגע שלי אם נשמת היום גלגלים בסרטים, לאף אחד לא יהיה אכפת שנתניהו לא יהיה. אז אם, למשל, דמות בינלאומית כזאת תינם, אז יהיה הכי הגיוני שגם ראש ממשלת ישראל. אנחנו עוסקים פה בהיפותזת, אנחנו יודעים שדמות בינלאומית... עירית, אני אף פעם לא מדבר סתם. רגע, אבל אתם פה זה, ייתכן שדמיון תרמתי. לא יודע, אני אגיד רק דבר אחד, כן. קודם כל, יהודי אדלשטיין, חבל שהוא ירד לדברים האלה ולמשחקים האלה. ב', אם משהו חשוב בטקס זה הטקסיות, זה החזרה, ובגלל זה נתניהו לא צריך לנאום. ומי שיגיד לי ש-70 זה מספר עגול, אני אגיד לו הזמן גם 69. אני חושבת שמי שהכי חשוב... לא, זה לא עגול. מי שהכי חשוב... אני לא אגבתי. 69 הוא לא עגול. בטקס הדלקת המשואות, הדבר הכי חשוב, בנים, אני מבקשת לא ליפול למלכודות שארי הברברי מציג בפניכם. בבקשה לשמור על זקיפות קומה, על ממלכתיות, על כבוד כלפי הלדי האוחזת בפטיש, שתסכם את הדיון במשפט שהיחידים שחשובים בהדלקת המשואות, אלה מדליקי המשואות. והצופים. והצופים. אבל גם צריך...